אבל יש עובדות מדהימות על אמזון שאף אחד לא שמע עליהם מתחילים. הזמנה הראשונה הייתה ספר של תכנון ב-1995, והלקוח היה חברת מחשבים. האם חשבת פעם למה לאמזון קוראים אמזון? ג'ף בזוס רוצה לקרוא לחברה שלו קדברה, כמו אברקדברה. אבל העורך דין שלו חשב שזה קדבר, גופה באנגלית. וכמובן שאף אחד לא רוצה לקרוא לחברה שלו גופה, וכך נולד שם חלופי, אמזון. במשרד של אמזון היה פעמון שצלצל כל פעם שהייתה נכנסת הזמנה חדשה. עכשיו, כל העובדים היו מפסיקים לעבוד כדי לבדוק מה זה הזמנה הזאת. תארו לכם כמה הזמנות יש להם עכשיו. בזוס תכנן שיקח להם 10 שנים כדי להשיג את ההצלחה. בזוס השתמש בדלת ישנה כשולחן.